והפעם במאמא קרטון, אנקי קוזמו. כן, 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 כן. הצעצוע האדיר הזה מגיע אלינו מבאג, באג עכשיו היבואן הרשמי של החברה, לפחות של המוצר הזה. אז מה זה? מה זה הרובוט החמוד הזה ולמה זה מעניין? ובכן, קודם כל, צעצועים חכמים הם אחד לא חדש. ראינו כאלה עוד מתי זה? שנות ה-2000, שנות ה-90, שסוני עוד הציגה את הרובוט כלב הזה שלה. אבל זה אמור להיות אחד הדברים היוצאי דופן בשוק. קוזמו, אנקי זאת החברה, הוא רובוט מבוסס AI. הוא מסוגל לזהות אתכם ולהגיב בהתאם גם לאיך שאתם מתנהגים, בהתאם לסביבה שבה הוא נמצא ובהתאם לתכנות שאותו אתם יכולים לעשות. עכשיו, כשאני אומר תכנות, יש לזה כמה רמות. אז אחד, אפשר לשלוט בו דרך האפליקציה, בצורה מאוד בסיסית. האפליקציה הסופר דופר כבדה הזאת, כמעט איזה חצי ג'יגה, מאפשרת לכם, נגיד, להגיד לו, לך לפה, תעשה את זה, תחזור לפה. עכשיו, אם אתם רוצים יותר להיכנס לעומק, אתם יכולים ממש לתכנת עם שפה שנקרא סקאץ'. זה שפה ויזואלית לתכנות מאוד, אני לא אגיד מאוד בסיסי, אבל יחסית בסיסי. זה אומר שאתם יכולים להגיד לו ללכת לאנשהו, לזהות פרצוף. אם הוא מזהה פרצוף, מה לעשות? אם הוא לא מזהה פרצוף, מה לעשות? כמה זמן לנסוע, כמה זמן להמתין, וכן הלאה. ואם אתם ממש ממש בקטע ואתם מתכנת בפייתון, אתם יכולים גם לעשות את זה, כי יש להם SDK לפייתון. זאת אומרת, אפשר לעשות כל שלוש רמות שונות של שימוש, זאת אומרת, של תכנות, אני אגיד. השימוש עצמו מיד אנחנו נראה. אז מגיע עם איזושהי חוברת באנגלית, יש פה גם חוברת בעברית, כנדרש בתקן. יש פה את הקוביות האלה. אלו קוביות אינטראקטיביות שקוזמו יודע לזהות. זאת אומרת, יש לו מצלמה, הוא מסוגל לאתר אותם, יש לו חיישנים, הוא יכול להשתמש בהם בשביל האינטראקציה איתכם ועם הסביבה. יש להם כל מיני חיישנים מגניבים בפנים ויש להם גם סוללה. זאת אומרת, הם פעילים פיזית. בנוסף, זה מגיע עם שנאי ומש תחנת טעינה. סליחה, לא שנאי, אני רואה רק תחנת טעינה. אין שנאי לחשמל, זה USB. קוזמו נח פה בפנים, סליחה, ככה. הוא נטען דרך USB, וזה קבל סטנדרטי, זה מובנה בפנים. עכשיו אני אחבר פה את כל החוטים, נגדיר אותו באפליקציה וננסה להשתמש בו. הקוזמו מציג פה איזשהו מפתח, עכשיו הוא מעדכן את התוכנה. הנה, קוזמו מתעורר. יש לו עיניים קטנות. כל הקטע של קוזמו זה שיש לו מין אישיות כזאת, והאישיות הזאת יכולה להשתנות על פי מה שקורה מסביב. אז אם תשחקו איתו והוא ינצח, הוא ישמח, ואם הוא יפסיד, אז הוא יהיה עצוב, הוא יכעס עליכם. קוזמו עכשיו יסתכל על אחורה אין לו חיישן, אבל קדימה יש לו חיישן. קוזמו רוצה לפגוש אותי. אז השם שלי זה שחר. שמעתם אותו? שעתורים, הוא מזהה את השם שלי, הוא מזהה את הפנים שלי, אבל אם נגיד אתם כמה אנשים, נגיד שני אחים, שני אחיות, whatever, אז יכול לזהות יותר בן אדם אחד בו זמנית. תראו את זה, אוקיי. עכשיו יש פה איזשהו טריק שהרווחנו כביכול, וזה כשעשינו עכשיו את הטריק הזה, והרווחנו איזה 100 ומשהו ספארקס, ויש לי 206 ספארקס available. כדי לעשות עכשיו איזשהו משהו, אני צריך, אני כאילו משלם לו בספארקס, והוא יעשה איתי את הפיסט באמפ. עשינו את זה? אוקיי, כנראה שעשינו את זה. אם אני מוצא פה אופציה לרכישה של ספארקס, אני הולך לחטוף תחפפה. פאפ גוז דה וויזל. עכשיו יש פה כל מיני אופציות לתכנות, כמו שסיפרתי לכם קודם. אז אנחנו נבדוק את זה בכל מקרה לעומק. אני יכול להגיד לכם שבינתיים זה ממש חמוד. זה לא הדבר הכי מהיר בעולם, כי לוקח לו רגע לזהות את הסביבה שלו, אבל בינתיים זה מגיב ממש יפה. אנחנו נבדוק את זה, נעשה את הסקירת וידאו מאוד נחמדה ומלאה. עכשיו, המכשיר עצמו זמין החל מהשניים בדצמבר ברשת באג, הוא ל-799 בחודש הראשון, יכול שהוא יעלה יותר לאחר מכן, אבל בכל מקרה זה המחיר שלו מההתחלה. הוא כן זמין באינטרנט בזמן בבלק פריידיי במחיר זול יותר, אבל אף אחד מהאינטרנט לא הביא את זה הנה בכל מקרה. אז תודה לבאג שהזמינו אותנו, ואם אתם רוצים לראות את הסקירה על זה ועוד דברים אחרים וכיף, נסו סאבסקרייב כאן למטה.